Wala space. Ayaw mo sila palayasan natin mga bagay sa punta. Hala. אחת. ערב טוב, גבירותיי ורבותיי. איתנו כאן שחקן נשמה. שחקן שהוא נשמה. ערב טוב, ערב טוב. אני הרבה זמן חלמתי על הרגע הזה, והוא סוף סוף הגיע. על מה חלמת שנדבר? את זה אני השארתי לך. אני נהנה מהתחושה. ואיך התחושה? בעצם לא משנה מה אנחנו נדמיין, המציאות תמיד תהיה שונה. בוא נדבר על הסרט החדש שלך. תפקיד קשה. איך החוויה? תראה, אני חושב שכל בן אדם שמתעסק עם אומנות, יש לו את הפחד הזה שהוא ימצא את עצמו בלי כלום. חסר כל. ועוד יותר יש את הפחד הזה מהאכזבה, שזה לא יתממש. למי שלא יודע, בסרט אתה משחק הומלס. בעצם אתה אומר שזה לשחק את הפחד הכי גדול שלך, סוג של פחד ישן. כן, אני שתפתי הרבה כלים בין אודישן לאודישן. תראה, אני חוויתי קשיים כלכליים כמו כולנו, אבל להגיע לרמה של להיות הומלס, להרגיש ככה, זה דבר אחר לגמרי. אני סיבלטתי את הדירה שלי כדי שלא יהיה לי לאן לחזור, ופשוט התחלתי להסתובב לבד ברחובות, בדרום תל אביב, ביפו, והסתובבתי לבד, בהתחלה עם מוזיקה, עד שנגמרה לי הסוללה. ואז התחילה החוויה האמיתית. אתה מרגיש את הסביבה, אדרנלינית. כן, קדמוני כזה, חייתי.
אז מה היית עושה אם לא היית שחקן? נראה לי ששום דבר. אתה יכול לדמיין אותי מחתים כרטיס ומקבל משכורת וחוזר למשרד יום למחרת? הייתי משתגע. מה, היית הומלס? אני לא אגיד לך שלא פחדתי מזה. אבל אני תמיד שאפתי לחופש. תמיד שאפתי להיות הכי חופשי שאני יכול. תמיד מסלילים אותנו ללמוד מקצוע אחרי שאתה עושה צבא, להתחתן, להביא ילדים, כל ההסללה הזאת. אותי זה לא מעניין. אני לא רוצה לקחת חלק בזה. ואם אני לא יכול לעשות את מה שאני אוהב, אז זה פשוט לא מעניין אותי. יצרנו חברה, חיים נוחים, מה הפואנטה? מה עכשיו?